תפילת החברים. בורא, תודה שאספת אותנו עם החברים הגדולים, חיברת אותנו יחד ונתת לנו דרך להגיע אליך. אנא, שמור על החברים ועל הכוונות שלהם. עזור לנו לפתוח את ליבנו ומלא אותו באהבה לחברים ובהודיה אליך. בורא אהוב, שמע תפילתנו ברחמך. תאפשר לנו להתקרב זה אל זה. תפתח בנו רגישות לרוחניות ותן לנו את האפשרות להיות צינור של אורך לכל העולם. אמן ואמן.